בהחלט. אה, תתחיל. טוב, אז שלום לכולם, ערב טוב. כפי שדיברנו בתחילת ספטמבר, כשעשינו את המפגש הראשון, המטרה שלנו היא לא לעשות מפגש אחד וזהו, ולשלוח אתכם לדרככם, אלא לעשות סדרה של הרצאות על כל מיני נושאים, על כל מיני היבטים של תכנון מסלולים. המפגש הראשון שלנו היה תכנון מסלולים באופן יותר כולל, דברים לשים לב אליהם, איך להשתמש באורקד, איך כל מיני כאלה. המטרה של המפגשים הבאים היא יותר להתמקד בדברים ספציפיים. היום זף ידבר איתנו על הקצרצר, הקצר והגולד. בהמשך יהיה לנו גם מפגש של ספרינט, וגם אני אגיד את זה עכשיו, אני אכתוב את זה גם בקבוצת וואטסאפ. ככל שיש לכם נושא ספציפי שקשור לתכנון מסלולים, תעלו אותו. אם יש מישהו שאני יודע שזה המומחיות שלו, שהוא הבן אדם לדבר איתו על זה, או שאם לי יש את היכולת לדבר על זה, נדאג להקלטה גם של זה. המטרה היא בעצם לייצר דאטאבייס של הרבה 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 הרצאות, שכשבן אדם עוד 10 עזבו עוד 10 שנים, עוד שנה, עוד שנתיים יחליט שהוא רוצה לתכנן מסלולים, יהיה לו כמה שיותר כלים כדי לעשות את זה. אני לצערי לא אוכל להישאר להרצאה מנסיבות שלי, אז זף עוד רגע יתחיל והוא פשוט, אם יש לכם שאלות, זף ינהל את זה. אני מזכיר שהעניין הזה מוקלט, כך שאם מישהו לא רוצה שיראו את הפרצוף שלו, שיכתוב נראה לי את השאלה בצ'אט, נכון זף? כן. וזף יתייחס לזה. וזהו. אני אשמע קצת ואז אני אתנתק בצורה כזאת שלא תחושו בחסרוני. אז זף, הבמה שלך. טוב, אני טוב. אשמח משהו כן, להגיד לפני שזף כן, מתחיל, תודה על זה שאתה מקדיש את הזמן מארצות הברית. כן, נכון, צודק, צודק חשוב מאוד. זף, להגיד, מה חשוב השעה להגיד. אצלך כרגע? השעה אצלי דווקא מעולה, השעה 2 יפה, באמצע זמן היום. קלאסי להרצאה. אבל עדיין, כן. תודה רבה שמחו"ל אתה גם, אני אגיד, זף השנה הוא, לא סתם פניתי לזף, הוא אחראי בעצם לעשות ביקורת לקצרצר, נכון, זף? אני מקווה, בינתיים הייתה רק תחרות ליגה אחת, אז עשיתי את זה, אני לא ידעתי שזה רשמי, אבל אם כן, אז מעולה. ככה הבנתי, אז מעולה. אבל בסדר, יאללה, תהנו. טוב, אז דבר ראשון באמת, קשה לי לראות את הליגה מרחוק, את העונה מרחוק, מתגעגע מאוד לארץ ולשטחים ולניווט. אבל לפחות יש לי את ההזדמנות לעשות את זה, לדבר על המסלולים האלה. עכשיו, מה שמשותף להם, ואני אתחיל עם זה, זה העובדה שצרצר הקצר והגולד אני שם קצת בנפרד, כי אני אדבר על זה באמת רק בשקופית האחרונה שלי, צריך לחשוב עליהם באופן אחר משאר המסלולים. שאר המסלולים פועלים לפי אותו היגיון, אותם עקרונות, מה יותר קשה, מה פחות קשה, אבל בגדול זה אותו רעיון. ואנחנו גם חושבים על שאר המסלולים בתור משהו שהניווט והפיזיות הולכים ומתקדמים בהדרגתיות, ובעיקרון האתגר הוא אותו אתגר, האתגר התכנוני. אז מה שאני אנסה לדבר היום זה לנסות להסביר באיזה דברים הקצרצר והקצר בעיקר הם שונים ולא צריך לחשוב עליהם באותם כלים, ומה כן צריך לעשות, איך צריך לחשוב עליהם. אז אני אתחיל משני עקרונות יסוד. שוב, קצרצר וקצר, הגולד הוא ממש בסוף. שני עקרונות יסוד, העיקרון הראשון, אם יש התלבטות, תורידו. אל תקשו. אם יש איזושהי התלבטות, המסלול קשה מדי, קל מדי, כאילו, האם המסלול הוא קשה מדי, אם התחנה, אם הלגו קשה מדי, אז לא צריכה להיות התלבטות. תורידו את הרמה. המטרה המרכזית לגבי ילדים, וילדים אני מתכוון לעד גיל 13, שזה אומר H12, H14, זה קצר וקצר. המטרה המרכזית היא לספק תחושת הצלחה או כישלון. יש לזה כמה סיבות. סיבה אחת זה שאנחנו רוצים להכניס אותם לתוך הענף, אנחנו רוצים לתת להם ביטחון עצמי, אנחנו רוצים להכיר להם את הטבע, את הטופוגרפיה, להכיר להם את סימני המפה. כישלון זה לא הדרך. כישלון לא ייתן להם ביטחון עצמי, לא ילמד אותם להרגיש טוב עם הטבע, או עם הטופוגרפיה, או עם המפה, אלא
אם הם קשוחים, ואם הם עם הילדים או הילדות, הכיף שלהם זה להסתובב לבד בשטח בתוך סבך, אז הם יחזרו, אבל אחרת הם לא יחזרו. דבר שני, זה בגיל שהניווט הוא בתחרות עם שאר ענפי הספורט, והוא בתחרות כשאנחנו, היד שלנו על התחתונה גם ככה. אז זה לא אומר שצריך להקל עליהם פיזית כדי למשוך אותם, אלא בסוף אנחנו צריכים לתת להם טעם של כיף. והכיף זה לא בהכרח בגיל הזה להילחם עם סבך ולהילחם עם קוצים ולטפס מצוק. אז קודם כל, אם יש התלבטות להוריד את הרף, אני אדבר עוד מעט על מה זה אומר הקושי ואיפה צריך לחשוב על זה אחרת. דבר שני, והוא נורא נורא חשוב, בניווט יש 3 חרדות מרכזיות. החרדה הראשונה זה בחירות הציר. איך אנחנו מגיעים, אם לקחנו את הציר הנכון, לא לקחנו את הציר הנכון. זה חרדה, זה חשש, כשאני מנווט המון פעמים, זה הקושי המרכזי שלי, אני מתוסכל מעצמי על בחירת ציר לא נכונה. קרה לי שבחירת הציר הלא נכונה הובילה אותי מחוץ למפה, לקצה השני של המפה, גם זה קורה. הדבר השני זה חיפוש תחנה. זה גם סוג של חרדה, אנחנו מגיעים לשטח, אנחנו לא יודעים איפה למצוא. והדבר השלישי זה ההתמודדות עם עצמנו. אנחנו לבד, אין הרבה מאוד ענפי ספורט שהם לחלוטין נגד השעון. ניווט הוא בין המעטים שאני מכיר, שכל הניווט כמעט מבוסס על להילחם נגד השעון ועם עצמנו. ולא מול אף אחד אחר, אנחנו לא רואים את המתחרים שלנו, וכשאנחנו רואים אותם, או שלהם לא הולך, או שלנו לא הולך, אבל בכל זאת הרעיון פה נגד השעון הוא עם עצמנו. החשש הכי גדול של ילדים בפעמים הראשונים, ותזכרו, אנחנו מדברים על ילדים בצעדים הראשונים שלהם של הניווט, זה הכניסה הזאת לבד לשטח. הדבר השני זה ה- היציאה, החיפוש אחרי דרך, אחרי מסלול. אם ככה, הסיפור הזה של, לדוגמה, מציאת תחנה, כשאני משווה את 3 החרדות האלה, מציאת התחנה צריך להיות הכי פחות משמעותי. אנחנו צריכים להוריד את זה לאפס. זה לא הסיפור. חיפוש אחרי תחנה הוא במקום הכי נמוך בדרגת החשיבות מבחינת איך שאנחנו מתכננים להם מסלול, אחר כך הציר, והדבר הראשון הכי חשוב זה הסיפור הזה של להתמודד עם לצאת לשטח. איך אנחנו גורמים להם, מאפשרים להם להתמודד בכלל עם היציאה הזאת החוצה, כבר זו גבורה. כל ילד שאתם רואים בניווט שיוצא בגיל 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, החוצה לבד, לתוך יער, זה כבוד. זו גבורה, אנחנו חיים בעולם מודרני, עירוני ברובו. זה באמת לא לקחת כמובן מאליו את היציאה הזאת. המטרה שלנו זה להפחית את האי-ודאות ולהוריד את האתגר הניווטי לצורך הדבר הזה. ועכשיו אני עובר לדבר על הילדים, אבל אה, לפני שאני מגיע ממש אל המסלולים עצמם, יש 2 טקסטים נורא חשובים שנמצאים באתר האיגוד, שניהם טובים. האחד נקרא עקרונות תכנון מסלולים, והשני נקרא אה, הנחיות לתכנון מסלולי ניווט ספורטיבי. אני אתחיל מעקרונות תכנון מסלולים, אבל דווקא בשלילה. לא בשלילה כי הטקסט הוא לא טוב, אלא בשלילה כי דרכו אי אפשר להבין איך מתמודדים עם מסלולי ילדים. ואני נותן כמה קטעים נבחרים מתוך עקרונות תכנון מסלולים, ושוב, פסקאות מעולות לאיך צריך לחשוב על תכנון מסלולים, חוץ מאשר ילדים. אז הקטע הראשון אומר את הדבר הבא: לכל ספורט יש את האופי הייחודי לו. האופי הייחודי של ניווט הוא למצוא ולעבור בציר הטוב ביותר בשטח לא מוכר נגד השעון. לכך דרושות יכולות ניווט, קריאה מדויקת של המפה, הערכת בחירת ציר, שימוש במצפן, ריכוז תחת לחץ, קבלת החלטות מהירות, ריצה בשטח טבעי וכדומה. לא בטוח שהדברים האלה נכונים. לקצר זה כבר יותר, לקצרצר זה לא. אנחנו לא רוצים שהם יעברו בציר הטוב ביותר, אלא שפשוט יעברו בציר.
זה מספיק טוב לנו. שיעברו בציר, שיעברו במסלול שאנחנו קבענו להם, יותר מאשר שיעברו בציר הטוב ביותר. אנחנו חוששים מהשטח הלא מוכר. אנחנו לא כל כך רוצים בשלב הזה עדיין ריצה בשטח טבעי, כי לא כל שטח מתאים לכל גיל, ויכולות הניווט זה עדיין בשלב שאנחנו אפילו לא מחייבים או בהכרח מעוניינים לבחון את יכולת שימוש במצפן. אנחנו ניתן, אם אני מוציא ילד לניווט קצרצר, כל מה שאני אומר זה הרבה יותר לקצרצר, קצר הוא באמת יותר מורכב, נגיע אליו אחר כך. אבל סוגיות של הערכת בחירת ציר, עוד אין להם את הכלים להעריך בחירת ציר. יש כיוון כללי, אנחנו רוצים ללמד אותם לקחת את הכיוון הנכון, אבל לא ממש לבחור ציר. שימוש במצפן, חלק יודעים, חלק לא, אנחנו רוצים בשביל שיהיה את הכיוון הכללי, אבל לא ניווט מדויק עם מצפן. זה תהליך שצריך להתקדם. כנ"ל לגבי קבלת החלטות מהירות, המנצחים יקבלו החלטות מהירות, אבל זה לא בהכרח, זה מה שאנחנו מחפשים בשלב הראשון. קטע שני, קטעי ניווט טובים מציעים למתחרים בעיות קריאת מפה מעניינים, אה, ו... וקריאת מפה, ומובילים אותם דרך שטח מעניין עם אפשרויות לבחירות ציר שונות. קצרצר לא צריך להיות עם אפשרויות לבחירות ציר שונות. הוא יכול להיות, אבל עדיף להימנע. גם לזה אני אגיע. העניין, עצם היציאה לשטח, זה כבר העניין, זה כבר האתגר. שוב, חוזר לזה. אז הגיוון אצל ילדים, בקצר צריך יותר גיוון, הגיוון בקצרצר הוא פחות משמעותי, יותר משמעותי פשוט לאפשר להם לצאת ולהצליח לחזור. והבא, יש גם לגוון בנוגע לאורך וקושי הקטעים כדי לגרום למתחרה להשתמש במגוון טכניקות ניווט ומהירויות ריצה. מתכנני המסלולים צריכים גם לשאוף לתת שינויים בכיוון הריצה הכללי בקטעים עוקבים, כדי להכריח את המתחרים לאפס את עצמם לעתים תכופות. צריך להיזהר בזה גם. כל הדברים שנראים הדבר הכי טבעי, צריך להיזהר לגבי השינויים, הרצון לאפס, המטרה היא שיחזרו חזרה. במידת האפשר יש להציב את המנסרה בצורה כזו שהמתחרה רואה אותה, המתחרים רואים אותה לראשונה כשהם מגיעים לפריט הנוף הרצוי. נכון למסלולים אחרים, לא לקצרצר וקצר. המנסרה, כמו שאמרתי קודם, התחנה, זה הדבר הפחות חשוב. זה אמצעי למטרה, המטרה היא שיגיעו מההתחלה לסוף דרך התחנות. התחנות זה החלק הפחות משמעותי בתוך התהליך הזה. זו הסיבה שהרבה פעמים בחו"ל לפעמים גם יש פשוט סרטים כל הדרך. המטרה היא רק להוציא אותם החוצה, שיצאו ויחזרו. כמו שאמרתי, עצם זה לא לקחת כמובן מאליו. אז העקרונות האלה מאוד מאוד טובים לתכנון מסלולים, תקפים הרבה פחות עבור גילאים צעירים. ועכשיו אני אעבור להנחיות מעשיות. אז מה כן צריך לעשות? אז איך כן צריך לגשת? ואני אתחיל מהמסלול הקצרצר. אני גם פה לוקח את הקטעים מתוך הנחיות לתכנון מסלולי ניווט ספורטיבי, ואז אני אוסיף לזה את ההערות שלי. המסלול הקצרצר מיועד בעיקר לילדים עד גיל 12, וכן לאנשים בעלי ניסיון מועט מאוד בניווט. הוא חייב להיות מתוכנן כך שיהיה קל מאוד לניווט. אז אני אדגיש פה עוד יותר. מדובר בילדים וילדות שמנסים את הצעדים הראשונים שלהם בניווט באופן עצמאי. לפעמים הם מגיעים לשם אחרי פעם, פעמיים בניווט. לפעמים הם מגיעים אחרי כמה זמן שהם היו עם משפחות, עם הורים, אבל בכל זאת זה מסלול שנועד באמת להיות התחלתי, ומדובר בגילאים שחלקם, חלק מהמתחרים והמתחרות, אפילו לא זוכים בעצמאות כזאת בחיי היום-יום שלהם. שולחים אותם לתוך היער כשאת הכביש הם עוד לא חוצים.
אז צריך, או שהם שולחים אותם למסלול של 2 קילומטרים, כשהם לא הולכים מסלולים של 2 קילומטרים סתם ככה, כי מסיעים אותם, כי זה תחבורה ציבורית, כי הם ילדים. אז אנחנו צריכים לזכור את זה כל הזמן שזה יהיה אצלנו בראש, במודעות. המסלול צריך לעבור באזור בעל שפע פריטי נוף אורכיים, לרוב שבילים, אך אפשר גם גדרות אבנים או תיל, גבולות יער וצמחייה בולטים, שהמיפוי בו מדויק, ורצוי שיהיה בו מגוון מעניין של פריטי תבליט בולטים. הפריטי הנוף האורכיים פה, במסלול הקצרצר, צריכים להיות פריטים ברורים מאוד. יש פה גדרות אבנים, תיל, גבולות יער, זה לא סתם גבול יער שמפריד בין יער ליער אחר, שצריך איזשהו ידע בוטני כדי לזהות. זה צריך להיות משהו שהוא באמת באמת מובחן, שביל אש. קצה של יער, משהו שאפשר לדעת ללכת עליו רק מהסתכלות מאוד מאוד ברורה. אז עכשיו ההערות שלי. מבחינת הכישורים הנדרשים שאנחנו רוצים שיהיו, הדרישה פה היא כישורים מאוד בסיסיים. זיהוי צבעים וסימנים במפה, כיוון מפה באמצעות מצפן או שטח, כלומר הצפנה, ניווט לאורך שבילים ודרכים, או כמו שאמרתי, גם שביל אש, משהו שהוא פריט או קווי מאוד מאוד ברור, וקבלת החלטות בנקודות הכרעה ברורות בלבד. עכשיו, נקודות הכרעה זה מושג שאני אחזור עליו. נקודת הכרעה זה איזושהי נקודה לאורך הציר ש, שצריך לקבוע אם אנחנו הולכים ימינה, שמאלה, לאיזה כיוון אנחנו הולכים. אנחנו לא רוצים לסבך אותם יותר מדי מהבחינה הזאת. אנחנו כן רוצים שהם יתכננו, שידעו עכשיו לבחור את הכיוונים, אבל לא להעמיס בנקודות הכרעה, ועוד רגע אני אגיע למה זה אומר ואיפה זה צריך לקרות. התחלה קלה. 2 או 3 התחנות הראשונות צריכות להיות קלות. כך מנעו המתחרים מתסכול מוקדם ויוכלו להתרגל אל המפה ואל השטח. התחנה הראשונה יכולה להיות קלה במיוחד ואפילו נראית מהזינוק. בניגוד למסלול רגיל שהמטרה שלנו היא לזרוק את הנווטים לשטח ושילכו לאיבוד מההתחלה, זו לא המטרה. המטרה היא לחשוב על המסלול, ואני אחזור על המושג הזה, כתהליך לימודי. להתחיל רגוע ולהתפתח. להתחיל טוב, שיודעים לאן הולכים, ואחר כך להתחיל טיפה יותר מורכב בהמשך. פרטי נוף אורכיים, אמרתי קודם, המסלול כולו צריך לעבור לאורך פרטי נוף אורכיים, והאווירות בו צריכה להיות קלה. מומלץ למקם תחנות בנקודות בהן נדרש לעבור מפריט אורכי אחד למשנהו, שזה בדיוק מה שאמרתי קודם על נקודות הכרעה. התחנות צריכות ללמד את המשתתפים איך עכשיו מתכננים מסלול. יותר משאנחנו צריכים ללמד אותם איך להגיע מתחנה לתחנה, התחנה מלמדת. בנקודה הזאת אנחנו צריכים בעתיד להבין שיש שינוי. אז גם אם לא הייתה תחנה, הייתי צריך לחשוב על זה, כי עכשיו אני פונה. אז דווקא לחשוב על התחנות כסוג של הכוונה לדרך מחשבה. זינוק. עכשיו ההערות שלי. הזינוק צריך להיות על שביל או דרך. לא צריכים להתלבט ביציאה לניווט. התחנה הראשונה צריכה להיות קלה. אמרו קודם. עכשיו, אני הוספתי פה את הסיפור של הזינוק עצמו. הזינוק, רצוי שהוא יאפשר כבר הבנה של לאן הולכים. זה הכיוון. זה לא למקם זינוק בשיח באמצע השטח ועכשיו צאו לכל כיוון. אלא שהוא כבר יהיה מכוון. דבר שני, הצירים. הוספתי פה את זה שבחול אפילו מקפידים לסמן בסרטים כשהמסלול מחייב חצייה באזור בלי פריטים קוויים. זה קורה לפעמים. קורה שיש אזור בלי, אז הרבה פעמים בחול מוסיפים למסלול הילדים סרטים, פשוט שידעו, אוקיי, הנה הציר, כדי שתהיה איזושהי הכוונה. ונקודה מאוד מאוד חשובה, צריך להימנע מחציית כבישים במהלך המסלול הקצרצר. זה פריט נוף אורכי שלא רוצים להתקרב אליו. אמרתי קודם, ילדים שלא נותנים להם לחצות את הכביש לבד,
לא רצוי שיהיה חציית כבישים באמצע ניווט. הם לא חושבים על זה בכלל. ועכשיו אני אביא שתי דוגמאות. אז דוגמאות לזינוקים, הבאתי, אין לי מאגר עצום, לצערי נמצא בחו"ל, אז השתמשתי בכמה מפות שקיבלתי. יש פה שתי דוגמאות לזינוקים. הזינוק השמאלי הוא זינוק טוב. מתחילים, מגיעים למשולש, והכיוון עצמו הוא עם השביל. אתם לא רואים איפה תחנה אחת, היא בהמשך השביל, אבל כל מה שצריך לעשות זה פשוט להמשיך עם השביל. לעומת זאת, המשולש השני. עכשיו, המשולש השני זה באזור, בשוהם. הרעיון של המשולש של הזינוק הזה היה להסתיר את המסלול של הנווטים משאר המתחרים. מה הבעיה בשביל המסלול הקצרצר? התחילו בחוץ, נכנסו לתוך השטח, ועכשיו מתוך השטח צריכים פתאום להבין לאן. לאן הולכים? אז לנו זה נראה ברור. תחנה אחת היא על השביל, כל מה שצריך זה לצאת לשביל. אבל איפה השביל? הוא משמאל, הוא מימין, להמשיך בשטח, לאן הולכים? יש פה רמת חרדה שלא חייבת להיות, כי במיוחד פה, כי לשים את המשולש 30 מטר לפני, לא היה משנה יותר מדי את איכות המסלול לאף אחד. ולעומת זאת, למסלול הקצרצר הוא נורא משמעותי. זו כניסה שהיא לא הכרחית, לא מחויבת המציאות. זינוקים רצוי שהם יהיו באופן שיכווין הלאה. את המסלול הקצרצר, שהשאר ירוצו לכל כיוון. שמהמשולש תהיה אה, התפרצות לכל עבר, כמו שיש במסלול השמאלי. כאן באמת זה יותר מבלבל מי שעוזר. ולגבי צירים, אני מתחיל מהימני, יד קנדי. אין פה פריט טורקי. אין שום פריט טורקי שיוביל מ-6 ל-7. זה עלייה, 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 טרסה, לחצות שטח חצי פתוח, איכשהו עם מצפן, להגיע לנקודה הזאת, מאוד מאוד קשה. גם התחנה וגם הציר לא, לא, לא מוצלחים פה, מצטער דניאל. אה, שאני אבין, זה מסלול קצרצר זה מסלול קצרצר, מקנדי? כן. כל הכבוד, דניאל. קראת אותנו. כבר באותו יום אני הודיתי באשמה, אין צורך להמשיך ללחוץ איפה שכואב. אה, וואי, תצא שם בסדר, מדלק. דרך אגב, אני יכול להבין את זה גם, כי זה נורא קשה כשמתכננים הרבה מסלולים, אז בראש יש בסך הכל עניין של פורמט, הפורמט היחיד שיש זה אורך ואורך, קושי פיזי, זה פחות או יותר. אנחנו לא חושבים על האופי המיוחד של חלק מהמסלולים. בגלל זה חשוב לי לדבר על המסלולים האלה, כי באמת יש להם אופי אחר לגמרי, זה לא רק עניין של קושי, אלא זה פשוט סוג אחר של מחשבה. אני אגיד, זה כן. שהתמונה מימין גרמה לי מראש לפנות אליך. עכשיו לגבי המסלול מצד שמאל, מ-6 ל-7 בגדול זה על ציר, אבל יש שתי בעיות שצריך לחשוב עליהן. א', תחנה 6 כדי להגיע אליה, זה, זה לא תחנה פשוטה להגיע, כי צריך, מבחינת האופי, שוב, צריך לראות פה את השבילים, אבל יש פה צומת די מורכב שצריך להבין את הפיצול כדי להגיע לתחנה, כדי לעלות ל-6, אבל הבעיה המרכזית פה זה לא הסיפור של אם קשה לעלות ל-6 או לא, זה המעבר מ-6 ל-7. המעבר מ-6 ל-7 זה בפארק קנדה, מחייב חציית כביש. עכשיו, חציית כביש במקור, כשאני שאלתי לגבי חציית הכביש הזאת אחר כך, אז נאמר לי, לא, אבל זה כביש שאין בו כמעט מכוניות.
אני מעדיף שיחצו איפה שיש הרבה מכוניות, מאשר איפה שאין כמעט מכוניות. אין כמעט מכוניות, זה אומר שגם הילדים וגם המכוניות לא חושבים על זה שמישהו מהם הולך להיות שם, ודרך אגב, פה דווקא יש מכוניות כי זה היציאה החוצה. זה יציאה מכיוון אחר, אבל בכל מקרה, לא עושים חציית כביש כזאת. ואם עושים חציית כביש, חייב להיות שם בקר שיאפשר את החצייה, כי זה באמת באמת מסוכן, יותר מסוכן מכביש, יותר מסוכן מעיר. גם בעיר זה מסוכן, אבל בעיר לפחות מודעים לזה שיש הולכי רגל. כאן לא, אף אחד לא מודע לזה ופשוט חוצים. אמ, אז צריך לחשוב על זה. עכשיו, לגבי 6, עוד נקודה שאני אזכיר אותה עוד רגע, זה הסיפור הזה של ברבור. ברבור בגיל כזה זה ברבור שהוא יכול להיות נצחי. לא נצחי במובן זה שהילדים לא יחזרו, אלא במובן הזה שבאמת באמת אין מושג זמן. אין הערכת זמן. אז אם לא מוצאים, זה יכול להמשיך ולהמשיך. חייבים לבחור תחנות שיש להן גבול ברבור מאוד מאוד ברור. בגלל זה גם דיברתי על נקודת ההכרעה. התחנות צריכות להיות נקודות ההכרעה שלנו. כדי שאנחנו ממשיכים ואז מגיעים לתחנה. ואז זה, משם אנחנו חושבים על הכיוון השני. וכל פעם אנחנו יודעים שכשאנחנו מגיעים לאיזושהי נקודה מבלבלת, שם צריכה להיות התחנה. כאן לדוגמה, תחנה 6, עד אליה יש כל כך הרבה בלבולים שיכולים לקרות. לעומת זאת 7 דווקא מבחינת המיקומים, מיקום ממש בסדר. כלומר, 7 מגיעים לצומת, צריכים לדעת להסתכל לכיוון הנכון, והתחנה תהיה גלויה, תהיה ברורה מאיפה שמגיעים. הגענו, אנחנו שמחים, אפשר להמשיך הלאה. אבל היציאה משש היא עדיין בעייתית. היציאה מ-6 גם, כי יש כן, מיליון שבילים שם. כן. לנו זה יהיה ברור, שאנחנו פשוט הולכים בכיוון כללי. כיוון כללי, ניתקע בשביל. אבל זה מורכב מדי לרמה מדהים, של בטיחות. בצעדים הראשונים זה מאוד מאוד קשה, זה בלגן של שבילים, שהם שבילים לא ברורים. לגים, עכשיו אני עובר אל הציר עצמו, אל בחירת הציר, איך קובעים ציר. לגים קצרים, קטעי הניווט במסלול צריכים להיות קצרים יחסית כדי לשמור על עניין ולחזק את הביטחון העצמי. לא לעשות צירים של 500 מטר, 600 מטר, זה מיותר. הם, הם יאבדו עניין בזה. גם אם לא יאבדו את הניווט, פשוט יאבדו עניין. המטרה היא לספק את האנרגיה להמשך. בחירות ציר פשוטות. במסלול הקצרצר אין חובה לספק מספר בחירות ציר. מומלץ לאפשר זאת בשליש האחרון של המסלול. זה בדיוק העניין של הלימודי. לחשוב על המסלול עצמו כתהליך לימודי שבו מתחזקים ומתחזקים ומתחזקים עד להמשך. בחירות הציר צריכות להיות פשוטות מאוד וברורות, לדוגמה המשך על שביל, קיצור לאורך גבול יער ברור, ויש להבטיח שבאף אחת מהן אין סכנת התברברות, שאמרתי קודם. נקודות הכרעה. יש לחשוב פעמיים לפני שינויי כיוון וצמתים מבלבלים. קודם בעקרונות של תכנון מסלולים אנחנו רוצים שינויי כיוון. כאן צריך לחשוב פעמיים, זה לא שלא לעשות שינויי כיוון, אנחנו לא רוצים מסלול שהוא כולו אחד אחרי השני, אבל צריך להיזהר עם זה. לא להעיף אותם לכיוון אחר, אלא לחשוב על איזושהי זרימה. ורצוי למקם בנקודות הכרעה כאלה, כשיש שינויים כאלו, שיש צמתים ובלים, למקם שם תחנות. זה בסדר לשים תחנה בצומת שבילים. לא כל תחנה צריכה להיות בסלע, עץ בודד. האתגר, וזה מה שאמרתי קודם, האתגר הוא להביא אותה מההתחלה לסוף. התחנות במסלול הקצרצר הן אמצעי למטרה ולא המטרה. והנה שתי דוגמאות. אני אתחיל מהדוגמה הימנית. אמרתי על זה שהתברברות יכולה להיות נצחית. 2, 3, זו תחנה שאפשר להמשיך ללכת לנצח, אם מסתמכים על שבילים. הולכים על שביל, מתישהו נכנסים, חוזרים חזרה לשביל, הולכים, התחנה היא לא על שביל, אין שום עוגן. לילדים שרק עכשיו לומדים לנווט, אין עוגן להגיע מ-2 ל-3. וההליכה פה היא ירידה, ואז עלייה תלולה, זה הלוך חזור די משמעותי. כשהם מתברברים, יכול לקחת המון המון זמן, כשזה לא הולך, כשהולך הכל טוב.
הסיפור פה הוא מתי שזה לא הולך. לגבי המסלול השמאלי, אה, דניאל אמר לי על יד קנדי, על אולי יש מקומות שהם קשים לארגן מסלול קצרצר, אז צריך לחשוב טוב לגבי פארק קנדה לדוגמה. 7, 8, 9, 10, 11. גם אם אני אתן לכל אחד מאיתנו לרוץ את זה, זה לא פשוט. יש פה כל כך הרבה עומס פרטים. איך ללכת? 8 ל-9, יש לנו אמנם את האזור הזה, התחום בין גדרות יש איזו האבן. תחנה לגיטימית למסלולים מסובכים. נכון, זו תחנה לגיטימית. יש אמנם פריטים קווים, כי כל השטח הזה הוא זרוע בפריטים קווים. פה זה כאילו, אתה מצד אמרת אחד לי, אני יכול להגיד, פריטים קווים יש פה. אבל יש פה כל כך הרבה פריטים קווים, שאי אפשר באמת לנווט את זה בלי לדעת לנווט. זה נורא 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 קשה. ועכשיו הבעיה היותר גדולה כאן. אם הולכים לאיבוד פה, החבירה היחידה לכינוס היא על הכביש. אין שביל שמוביל חזרה. אפשר לחצות דרך השטח, אבל אז גם נתקעים בתוך הסבכים לקראת הכינוס. כינוס מאוד יפה. אבל בכל זאת, לא הייתה שום דרך חבירה חוץ מאשר הכביש, וילדים חברו דרך הכביש. ילדים שהלכו לאיבוד, פשוט הלכו פה, לא יודע כמה זה, קילומטר, 700 מטר, הלכו פה על כביש, מכוניות חונות, מכוניות נוסעות. אין שוליים. זאת הייתה דרך החבירה. צריך לחשוב על זה לאורך המסלול. אפשר למצוא פה דרכים לעשות 8-9, להזיז אותם לתוך השטח הזה, השטח מטר 11 לא המגודר, טריוויאלי. כדי שבאמת יהיה משהו שמוביל. זה דרך נחמדה, המשפחות ירדו את זה. אז אם המשפחות עולות ויורדות את זה, גם הילדים יכולים לעלות ולרדת את זה, אבל שהתחנות יהיו על זה. אפשר לשאול שאלה? כן, לגבי ספציפית פארק קנדה, אולי באמת, אני חושב שגם מעבר לעומס של הפריטים, אתה דיברת על לא לחצות כביש, אבל המפה הזאת עם הכינוס הזה והזינוק הזה לא מאפשרים לא לחצות כביש. נכון. בגלל מה זה עושים בזה? אני חשבתי לדוגמה שבמסלול הזה, יכול להיות שהיה צריך לשלוח את הילדים צפונה. מה זאת אומרת? צד השני שאין בו את הכביש. לעשות להם מסלול קצרצר של קילומטר על אני, הגוש מפרי כן, הצפוני? יכול להיות שזה יהיה פתרון. כלומר, להפריד בין שטחים, כי יש שטחים שיותר מתאימים. כאן באמת אין שום דרך במשולש שנבחר, הכבישים פה תוחמים שטח כל כך מצומצם, שאין דרך לעשות את זה בלי חציית שטח, בלי חציית כביש, וגם השטח הוא באמת עמוס פרטים, וזה נחמד כן, לניווט לא התחרותי היה לילדים, מאוד כיף ומאוד נכון? קשה, אבל... לילדים, יכול להיות שהיה כדאי פשוט לשלוח אותם צד השני. ש- לא חייבים שהמשולש יהיה משותף, אפשר במקרים כאלה לנסות לחשוב על הפרדה. לא מדובר על כמויות אינסופיות. אה, עכשיו אני עובר לתחנות. דבר ראשון, תחנות על פריטים, עכשיו זה גם, כל מה שכתוב פה זה מתוך ההנחיות עצמן, לא שלי. תחנות על פריטים גדולים. התחנות במסלול הקצרצר צריכות להיות קלות כמו המסלול, גדולות וברורות מאוד. צומת שבילים, פינה בשדה, פס אש וכולי וכולי. אין למקם תחנות באזור סבוך או קשה לגישה, ותחנות משותפות, ברוב המקרים תחנות המסלול הקצרצר לא ישמשו אף מסלול אחר. אז לא לפחד מזה שאוי, התחנה היא קלה, עכשיו בזבזתי תחנה. הן לא אמורות להיות משותפות למסלולים האחרים, למעט קצר או משפחות, גם ניווט בכיף, זה יכול להיות. עכשיו, כמה נקודות חשובות לגבי זה. כשאנחנו מדברים על תחנות גלויות, מומלץ לבדוק את הנראות של התחנה מנקודת מבט של ילד. גובה נמוך, שדה ראייה מוגבל, אנחנו גבוהים יותר. כשמגיעים ילדים נמוכים, קטנים, קשה להם לראות. זה נכון גם לגבי גובה של תחנה, זה בעיקר לספרינט, לחשוב על זה. כשתולים תחנה על איזה עמוד, לזכור שכולם צריכים להגיע לזה, אבל זו נקודה נורא חשובה. טוב, לזכור לקחת ילד להנחת תחנות.
כן, גם אפשר. אמ, באמת לחשוב על זה שהנראות צריכה להיות לא מנקודת המבט שלנו, אלא מנקודת מבט של ילד. דבר שני, תיאורי תחנות פשוטים וברורים שמופיעים בכתב, אז אנחנו כן מוסיפים את הכתב הזה, אבל גם שתיאורי התחנות יהיו ברורים, יהיו פשוטים. עכשיו פה אני חייב לספר סיפור שלי. מגוחך, אבל אני אומנם נווט, אבל בכל זאת עירוני כל חיי. כשהגעתי לצבא, הייתי צריך לנווט, ובאחד הניווטים, הניווטים שלי, ניווטי בדד, אחת התחנות הייתה קומביין. עכשיו, אני חושב שאני יודע לא מעט. מסתבר שבחקלאות קצת פחות. אז שאלו אותי, עשו איתי תחקיר לפני זה, שאלו אותי על כל המסלול, אמרתי, צריך לזכור בעל פה. שאלו אם יש שאלות. עכשיו, זכרתי את כל היישובים מסביב, טופוגרפיה של כל האזור, לא זוכר כמה קילומטרים זה היה. שאלתי רק שאלה אחת קטנה, מה זה קומביין? צחקו, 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 אמרו לי כשתגיע אתה תדע. הגעתי, זה היה באזור בסמת טאבון, הגעתי לאיזשהו שדה. השדה היה ריק. אז אני אומר, טוב, אני יודע שאני במקום, מחפש, באיזשהו שלב, אני עולה בקשב, אומר, אני לא יודע מה זה קומביין. לא, תחפש, זה שם. התחלתי לחפש מתחת לסלעים. אמרתי, אולי זה ממש קטן ואני לא רואה את זה. מחפש מתחת לסלעים, באיזשהו שלב אמרתי להם, טוב, נו, אני עוזב, באמת, השדה הזה חרשתי את כולו. רק אחר כך גיליתי מה זה קומביין. בקיצור, ביחס למסלול הקצרצר, תבחרו תיאורי תחנות, רגע, הקומביין יוכלו היה שם לדעת בכלל? מה זה. לא לבחור הקומביין, קומביין. הוא היה שם? לא, הוא לא היה שם. באמת השדה היה ריק. מי שם תחנה על קומביין? זה צבא, בטח היה שם גרוטה ומישהו... לא, זה לא היה ניווט ספורטיבי. בטח זה הסימונים האלה, הגרפיטי שמישהו כן, שם, ובאיזשהו שלב זרקו את הקומביין הזה. כן. גרטו אותו. אמ, אז לבחור תיאורי תחנות שאפשר להכיר, שידעו לזהות, שידעו מה הם מחפשים. והסיום, גם הסיום צריך להיות ברור ונראה היטב, עם שביל מסומן, לא צריך להיות אתגר להגיע לסימון. לסיום, היו כמה ניווטים, אין לי פה דוגמה, אבל היו ניווטים בשנה שעברה, שהמאה, בגלל שהוא משותף, אז הוא היה מוסתר, כי הוא היה תחנה אמיתית. אבל אז הילדים לא ידעו איפה למצוא את המאה. ילדים עשו את כל המסלול, ואז הלכו לאיבוד במאה, כי את המאה החביאו, כי המאה הייתה תחנה משותפת. אז לזכור, המאה, בגלל שזו תחנה משותפת, לא יכולה להיות תחנה ככל התחנות. גם היא צריכה להיות גלויה יחסית. אז פה אני רוצה להביא כמה דוגמאות לתחנות, ללגים. אז אני מתחיל מימין. בצד ימין, הניווט, המסלול, הוא מסלול טוב. 1, 2, 3, הכיווניות היא טובה. הבעיה שלי עם 2, זה, האמת היא, זה סלע ממש חמוד. יש לי בראש את התמונה שלו, של הסלע החשוף הזה, הוא סלע חשוף כזה גדול, אבל לילדים יהיה קשה לזהות אותו מהשביל, להבין מה זה אומר בכלל סלע חשוף, משטח סלע. עכשיו, אין סיבה לא לשים את זה על הסלע שיש. זה לא... התועלת הניווטית בלשים את זה על קצה משטח הסלע, הוא בטל בשישים, לעומת לשים את זה על הסלע שנמצא קצת ממזרח. ואז באמת יש פה כיווניות. הילדים יכולים להתקדם מתחנה לתחנה, התחלה טובה. צד שמאל בשוהם, גם פה, כלומר, אם אני מסתכל, 5, 6 תחנות טובות, 6, 7, אפשר להגיד, לג טיפה מורכב, אבל בסדר, אפשר להגיד שצריך לדעת ללכת, לחזור. עכשיו, דווקא השאלה שמטרידה אותי, 6, 7 זה לג קצת מורכב, אבל אפשרי. מבחינת התחנות, מה שמטריד אותי, הסיפור פה שלי עם המסלול הזה, הוא פחות העניין של הלגים עצמם, שהם בסדר, זה מיקום התחנות. כי
אחת הבעיות שיש לי פה זה הנראות. 8 ו-9 הם קרובים מאוד לשביל, אבל יש לי תחושה שהן מוסתרות. תחושה, כי 8 נמצא בתוך תעלה, שהדרך ההגעה תהיה מהשביל שנמצא ממערב, ואז יהיה קשה לראות את 8, או לדעת בדיוק איפה זה. עכשיו אפשר למצוא את זה. 9, זה 100. 9, שוב, תלוי איך שמים את התחנה. האם שמים את התחנה שכשמגיעים לשם ומסתכלים לכיוון אפשר לראות, או שצריך להיכנס לתוך השקע כדי לראות את זה? אני לא יודע. זה כבר, זה כבר צריך להגיע לשם, אבל זה משהו שצריך לחשוב עליו. העניין של התחנה, הנראות של התחנה, התחנה צריכה להיות ברורה, היא צריכה להיות גלויה. כמו שאמרתי, התחנות זה לא המטרה פה, לא המטרה של המסלול הקצרצר. המטרה של המסלול הקצרצר, לפתח את הביטחון העצמי בשטח. אז עשה ואל תעשה במסלול הקצרצר. ממש בכמה מילים. הלגים על בסיס שבילים או פריטים קוויים דומים, התחנות גלויות גם לילדים, בטיחות ברמת הילדים. מבחינת אל תעשה, צמצמו למינימום נקודות הכרעה, אל תשתפו תחנות עם מסלולים אחרים, והמטרה היא יציאה עצמאית למסלול וחזרה פתוחה עם טעם של עוד. ואני רוצה לסכם במסלול קצרצר ומורכב ברמת הנדיב, סליחה, לא ברמת הנדיב, בגלבוע, גלבוע מערב, וזה מסלול לא פשוט, אבל הוא מתוכנן טוב. הוא מתוכנן שבאמת כל מה שצריך זה לנוע על בסיס פריטים קוויים לכל אורכו. וכל פעם שיש תחנה, כל פעם שיש פה תחנה, יש תחנה בדיוק באיזושהי נקודת שינוי. ויש פה גבולות ברבור מאוד ברורים. עכשיו אני גם משער, אני לא יודע איפה 4 ואיפה 7 מבחינת כמה הן גלויות, אבל אני משער לפי תכנון המסלול שגם על זה חשבו. כי 4 זה אומנם בתוך סבך, אבל כנראה הפריט המלאכותי הזה הוא גלוי יחסית מהשביל, הוא גם מאוד קרוב, ו7 זה שטח פתוח, יש שם את העיגולי אבן הענקיים האלה. אני גם משער שזו תחנה שרואים, אם אני לא טועה, אני אפילו זוכר שרואים אותה. אז זה לדוגמה מסלול שהוא מסלול, הוא טוב, הוא מאתגר, הוא לא מתבסס רק על פריט קווי אחד, אלא כל מיני סוגי פריטים קוויים, והוא מצליח להסתדר עם העובדה שיש פה הרבה פריטים קוויים, כדי לייצר עניין וגיוון, גם אם הוא בסוף, ופה זה דוגמה לזה שהם צמצמו את המסלול. בגלל שלא רצו לקחת את הילדים אל קו הרכס המזרחי, אז עשו רק 1.3 קילומטר. לא קרה כלום, זה יהיה 1.3 קילומטר. אף ילד בגיל הזה עוד לא חזר בסבל של, אני לא מאמין, היה לי רק 1.3 קילומטר. הרוב בגיל הזה סופרים תחנות. אומרים, אוי, יש לי 12 תחנות ולא 9. זה הספירה, אין את האומדן הזה של המרחק. אז זה לדוגמה למסלול טוב. יש שאלות על המסלול הקצרצר. אז אני עובר אל המסלול הקצר. והמסלול הקצר הוא הרבה יותר קשה לתכנון. המסלול הקצרצר הוא ממש קל. הוא קל כשבאים עם מיינדסט מתאים. המסלול הקצר הוא קשה יותר כי הוא בשלב ביניים, הוא נועד לילדים מנוסים. אנחנו יכולים להניח שכבר יש איזושהי שליטה מוגבלת, אבל שליטה ביסודות הניווט, והמטרה שלנו היא לאפשר להם להשתמש בכלים האלה, אבל בעיקר המטרה שלנו היא לאפשר להם ללמוד את הכלים האלה. אז, אני חוזר אל ההנחיות. המסלול הקצר מיועד לאנשים בעלי ניסיון מועט בניווט, מטרתו לחשוף את המתחרים,
למגוון רחב ככל האפשר של מיומנויות ניווט בסיסיות, תוך התחשבות ברמת הניווט המוגבלת שלו. כמו המסלול הקצרצר, גם הוא צריך זאב, לעבור אני בשטח. יכול להגיד הערה רגע על כן, כן, הקצרצר? כן, כן. אני רוצה להגיד, אף על פי שרובם מכירים אותי מגילי הבוגר, אני הספקתי לנווט בקצרצר, ויש ניווטים שאני זוכר אותם מאוד טראומטיים, מכל מיני סיבות שאולי גם אני אשם, של חצי שעה ברבור, 40 דקות ברבור, והקושי. זאת אומרת שבאמת כמה זה קריטי מה שזף מספר ומסביר, ופתאום ראיתי את דביר מלפני 22 שנה, שזף מכיר אותי מהגיל ההוא, כמה זה באמת קריטי לשים את הדגש הזה על האורכי, על להקל, על זה, לא צריך בחירות ציר. שלא יהיה בחירות ציר, שיהיה להם פשוט, והחוויה הזאת גם שיסיימו תוך 20 דקות הראשונים. אבל החוויה הזאת היא מאוד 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 קריטי. והמרחק, שיהיה קילומטר 3, שיהיה קילומטר 2, זה לא משנה, העניין שהמסלול יהיה בהתאם, באמת ברמה, במיוחד בקצרצר. אז אני מחזק את זה. תודה. אז, אז הקצר, לפחות ברעיון הבסיסי, די דומה לקצר, די דומה לקצרצר, הרבה פריטי אם, שטח ממופה, פריטי נוף ברורים. ההבדל המרכזי הוא שהמסלול הקצר מוריד את הנווטים מפריטי הנוף האורכיים ולוקח לגיחות קצרות לתוך היער והשטח. המסלול הקצר אמור לעבור ברובו שלא על שבילים, כאילו תמיד צריכה להיות את האפשרות לבחור ציר שהוא לא על שביל, אבל הוא כל הזמן מסתמך על שבילים, אני אראה את זה, או אני אסביר על זה. אז הכישורים. אנחנו צריכים להניח שהם יודעים לנווט לאורך פריטים קוויים, לינאריים, אורכיים. אנחנו צריכים לעודד אותם לקבל החלטות בנקודות הכרעה שלא מסומנות בתחנה. להוביל אותם לזה שהם יצטרכו לקבל החלטות לאורך הדרך. צריך לאפשר להיות מסוגלים, לא לאפשר, אלא זה קישור שאנחנו צריכים להניח שיש להם, לצאת מפריט קווי אל תחנה גלויה ולחזור, ואנחנו צריכים לתת אפשרות לקיצור דרך השטח. אז עכשיו לגבי ההתחלה. הזינוק, ההתחלה, 2-3 תחנות ראשונות צריכות להיות קלות כדי לאפשר למתחרים להתרגל למפה. זה חדש, הכל חדש. לתת להם להתרגל לסוג השטח. 2-3 תחנות פשוטות. מסלול קל, כל קטע ניווט, צריך להכיל פריט קווי תומך לאורך. עכשיו פה זה לא חייב להיות שביל. שביל, גבול צמחייה, גדר, תעלה, לא משנה מה. יש מספיק פריטים קוויים בשטח. אז לאפשר פריט אורכי תומך. לא חייב להיות שביל, אפשר להכניס לשטח. נקודת תקיפה בולטת בקרבת התחנה וגבול ברבור. עכשיו פה הנקודה החשובה היא גבול הברבור. מה שאמרתי קודם לגבי המסלול הקצרצר נכון גם פה. הברבור בגיל הזה גם יכול להיות אינסופי. עדיין מודעות לזמן זה לא הדבר הכי חזק. עדיין אין שליטה מלאה. לא להביא למצב שאפשר עכשיו, יש לי סיפורי ברבורים שלי שהייתי בצ'כיה ומצאתי את עצמי מחוץ למפה והתחלתי לנווט לקו רכס שאני רואה באופק כי הוא היה נראה לי דומה למה שאני צריך וככה חברתי למפה מכיוון אחר. כלומר, יש סיפורים מופרעים של גבולות ברבור. זה לא מה שאנחנו רוצים להביא למסלול הקצר. יש לי סיפורים מאבא שלי שמצא את עצמו בניווטים בארץ, בכפרים מסביב, ואז איכשהו חזר דרך הכפרים, לא יודע מה הוא עשה. לא רוצים להביא את זה במסלול הקצר, במסלול הקצר גבול ברבור ברור. קצת אחרי זה, כדי שיוכלו להתאפס, כדי שיהיה אפשר להגיד להם אחרי זה לאותם ילדים וילדות, שאם נשארתם שם יותר מ5-10 דקות זה סימן לבעיה. כי לא צריך יותר מזה, כי גבול הברבור הוא קרוב. כלומר, ללמד אותם על המושג הזה של גבול ברבור, בשלב הזה, כי הוא שם, כי באמת יש גבול ברבור. אז אנחנו חייבים לוודא שיש גבול ברבור. כמו לגבי הקצרצר, זינוק צריך להיות על שביל או דרך, לאפשר התחלה. הלגים, לצמצם למינימום את הסיכון בהליכה לאיבוד. ניווט, יש בתוכו הליכה לאיבוד, אבל אנחנו רוצים לוותר על הליכה לאיבוד שמסיימת, שגומרת, מחסלת את הניווט.
גיוון באורכי לגים. בדומה למסלול הקצרצר, אורכי לגים צריכים לנוע בין 200 ל-400 מטרים, אך אפשר לשבץ גם לגים ארוכים יותר. אנחנו יכולים להניח עכשיו שאפשר לשחק עם האורכים. לא חייבים לגים באותם אורכים, אפשר לתת גם לגים יותר ארוכים, לאפשר קצת פתיחת רגליים, ואני אדבר עוד רגע על הנושא הזה של לאפשר תנועה, הוא נורא חשוב. אה, פה אני מדבר במבט בתור רכז נבחרות לשעבר. מבחינתי המסלול הקצר, החלק החשוב ביותר שלו הוא החלק הזה של התנועתיות. ועוד רגע אני אגיע לזה. אז בחירת ציר, חשוב לאפשר בחירת ציר בכל הקטעים. כאן אנחנו לא מדברים על המסלול הקצרצר. צריך לאתגר את המתחרים בקטעי ניווט שמעודדים אותם לקצר, בתנאי שהמרחק לא גדול מדי, ושקיים גבול ברבור ברור, ושיש אופציית ניווט בטוחה. לא להתחיל להוליך אותם בתוך סבכים, לא להתחיל להוליך אותם בתוך שטחים שאין שום אפשרות אחרת להגיע, אבל כן לעודד את אלה שטובים יותר, את אלה שמנוסים יותר, את אלה שרוצים להסתכן, להיכנס חזרה, להיכנס לשטח, לצאת, לחשוב על כיוונים אחרים, על צירים אחרים. ופה עכשיו ההערות שלי. כל לג צריך לכלול לפחות נקודת הכרעה אחת. צריך לאפשר את הבחירה, אבל המסלול לא צריך להכשיל את הנווטים. לא להפוך כל לג לפאזל. לא כל לג הוא מבוך. הלג הוא חלק מהמבוך, הוא לא המבוך עצמו. צירים, ופה עכשיו מה שחשוב לי, רצוי לתכנן מסלולים שיעודדו ריצה ותנועתיות על פני סיבולת ופיזיות. מי שלא, נווטים ונווטות, שלא רכשו בגיל הזה את ההבנה שאפשר לרוץ בניווט, לא יעשו את זה אחר כך. יהיה להם הרבה יותר קשה לעשות את זה אחר כך. כי אחר כך, ברגע שמתחילים להיכנס לשטח, ברגע שעוברים סבכים, המסלול נהיה ארוך יותר, יש עליות, יש ירידות, כבר קשה נורא לשכנע נווטים ונווטות שרגע, אז בעצם אפשר לרוץ את זה. מסלול הקצר הוא קלאסי לעודד תנועה. לעודד את זה שירוצו, שירוצו, שירוצו. אני רוצה לראות מסלולים קצרים שנווטים ונווטות מפרקים את המסלול. פה אני לא מדבר מהמבט שלי בתור מתכנן, או מבחינה בטיחותית, או אפילו מהזווית שלהם. פה אני מדבר ממבט של לאן הייתי רוצה לראות אותם מגיעים. זה המסלול שמאפשר שימוש בכלי ניווט, בטכניקות ניווט, כשהדגש המרכזי הוא תנועתיות. הוא לא על המלחמה עם השטח. אחר כך, כשמגיעים על המסלולים הארוכים יותר, אנחנו המון במלחמה. נאבקים עם הסבכים, עם הגובה של העצים, נאבקים עם למצוא את התחנות. פה אני דווקא רוצה לעודד אותם קחו, תשתמשו במצפן, תשתמשו במפה, תשנו כיוון, אבל תזוזו כל הזמן, אין סיבה שלא. תרוצו, תרוצו, תרוצו. אז זה פשוט איזושהי הערת אגב. זה, האידיאלי פה זה לעודד דווקא את היכולת התנועה. גיוון, יש להבטיח גיוון. המסלול צריך להרגיש כמו הרפתקה. פה אנחנו כבר בשלב שבו הסיפור הוא לא רק היציאה החוצה. את זה עשינו בקצרצר. כאן אנחנו כן רוצים לאתגר אותם עם התחנה עצמה, עם הלג, איך מגיעים לנקודה מסוימת. לשנות מסלולים, לשנות פריטים, לא כל הזמן אותו דבר. אמרתי קודם, המסלול הקצר הוא באמת מורכב יותר, כי הוא משלב בין השניים. תחנות על פריטים גדולים, תחנות במסלול הקצר צריכות להיות על פרטי נוף גדולים יחסית, רצוי שיהיה בקרבתן פריטים בולטים עוד יותר. אפשר להשתמש בפריטי נוף נקודתיים קטנים יותר, אם הם בטווח ראייה מפריט נוף גדול. אין למקם תחנות של המסלול הקצר בשטח סבוך או בעל אווירות בעייתית. לא מועיל. לא מועיל למטרה שלנו. והתחנות המשותפות, רצוי להימנע משיתוף תחנות של המסלול הקצר עם מסלולים אחרים, הדרישות הטכניות מגבילות באופן טבעי את היכולת לעשות זאת. למרות שנראה לנו שהילדים האלה כבר מנוסים, לא כולם מנוסים. אז צריך לאתגר אותם באופן אחר, לאתגר אותם בתנועה, לאתגר אותם בצירים, בפריטים הקוויים, אבל בכל זאת יש להם אופי שהוא, התחנות עצמן צריכות להיות קצת יותר פשוטות.
ועוד פעם תיאורי תחנות פשוטים וברורים, משהו שיהיה אפשר להבין בקלות. מיקום תחנות, יש להשתדל למקם תחנות הנמצאות אחרי או בסמוך למשפחי איסוף. פרטי נוף אורכיים החוצים את מסלול הניווט ותוחמים או מתעלים את הנווטים לאזור מוגדר. לחילופין, התחנה יכולה להימצא לפני משפך האיסוף, אך לא במרחק העולה על 100 מטר ממנו. או במילים אחרות, אמ, להימנע מברבור, להימנע מלעודד ברבור, או לייצר ברבור, שבהם הנווטים והנווטות נעלמים בשטח, או חוזרים ונכשלים. מטרת המסלול היא לימוד עקרונות הניווט ללא חשש, תוך כדי תנועה. אל תנסו להפוך את המסלול למכשול בלתי עביר. השאיפה שלי זה להגיע למצב שבו המסלול הקצר, כולם יכולים לסיים, זה 3-4 קילומטרים, כולם יכולים לסיים אותו ב- בזמן סביר, גם עם ברבורים קטנים פה ושם, אבל בלי ברבורים שמוסיפים שעה למסלול, או בלי קושי פיזי שמוסיף שעה למסלול. והבאתי פה דוגמה למסלול, המסלול הקצר היחיד שהיה לי, והאמת היא שהוא מסלול שברובו הוא ממש טוב. הוא מדגים איך עובדים עם פריטים קוויים בצורה טובה, בצורה מאתגרת. תחנה אחת, תחנה קלה, כל מה שצריך זה ללכת על השביל. תחנה 2, צריך לזהות את הצומת, אבל אז אפשר להגיע לתחנה. וגבול הברבור זה כשהשביל עצמו מתפתל. עכשיו לגבי 3, זה תלוי, יש פה כמה תחנות שאני תוהה לגביהן מבחינת הראייה, האם התחנות גלויות, האם אפשר לראות אותן, 3 ו-4 לדוגמה. הן תחנות שאני לא יודע מבחינת הראות, זה צריך להסתובב בשטח, לראות האם רואים את זה, אבל 2-3 זה דוגמה, או 3-4, ניקח את 3-4 דווקא, זו דוגמה לתחנה שאפשר לעבור דרך השטח, אפשר ללכת על פריטים קוויים, להקיף, ארוך יותר. יש לנו פה אפשרויות. כשאני עובר אל צד ימין של המסלול, אז גם אפשר לראות פה המון עבודה עם הפריטים הקוויים. פה זה בעיקר שבילים, כי זה מה שיש בשוהם, אבל בגדול זה מסלול שעובד יפה עם השימוש בקווים, כשכל פעם צריך רק לצאת קצת מאיפה שנמצאים כדי להגיע אל התחנה, ואפשר לחזור. עכשיו, איפה יש לי קצת קושי? לדוגמה 9-10 או 11-12, שזה לגים ש9-10 זה תחנה קרובה, אז היא אמורה להיות בסדר. 11-12 תחנה שהיא יכולה להיות בעייתית. אני תוהה לגביה במסלול קצר. היה... 12 הייתה מערבית יותר, מה? והייתה שם על המצוק, אז הייתה טובה נכון. יותר. ואז כי עדיין זה מעודד, עדיין זה 11-12 מעודד. זה לא טוב. מה זה? אני מסכים איתך לגמרי, היא לא טובה. כן. Mm. 12 מזיזים מערבה, עדיין זה נותן יתרון למי שיודע לנווט. Mhm. אפשר לרוץ דרך השטח. מצד שני, זה לא מאבד את הניווט למי שלא, למי שעכשיו לומד. צריך לחשוב על זה, שהמסלול הזה, אמרתי קודם, מורכב. צריך לחשוב על המסלול הקצר כמסלול שמשלב בין כאלה שהם בשלבים לימודיים, לבין כאלה שיודעים לנווט. אז לנסות לתת את העידוד לאלה שיודעים לנווט בזה שהם יעשו את זה מהר יותר, ולאתגר אותם, לצד אלה שלא יודעים לנווט. אז שייקח להם קצת יותר זמן כי הם ילכו מסביב, אבל הם יוכלו להגיע לתחנות ולא ילכו לאיבוד. והם עדיין איתנו, עדיין מנווטים. אז לחשוב על הנקודה הזו. אמ, שאלות או הערות? דביר. אני רוצה להוסיף, בתור אחד שהתעסק עם הנבחרת הצעירה ב4 שנים האחרונות,
אה, בסוף צריך לקחת, כמו שזף אמר, שני סוגים של ילדים. יש לנו את שמעון שמעונוב, שמגיע מהבתי ספר, היום הם עושים בעיקר ספרינט, הגיע לניווט יער, הוא בגיל 15, אז אומרים לו תעשה את הקצר, הוא עושה את הקצר, הוא ידע להתמודד עם השבילים, אבל הוא לא ידע להתמודד עם 11-12. במקביל אני צריך לקחת ילד כמו עמית ורבין, שיודע לנווט וצריך ולאתגר אותו. ומה שנקרא, יש פה בדיוק את השתי דוגמאות של זאב שהוא אמר, וצריך לראות את המסלול שהוא בהתאמה לשניהם. זאת אומרת ש-11-12, אם אתה מזיז אותו באמת הצידה, אתה נותן את האתגר לעמית שהוא יכול לרוץ מתוך השטח, ולשמעון לחזור לשביל ולמצוא מהצומת את התקיפה למצוק המערבי כמו שדיברנו. זאת אומרת שבאמת חשוב לשים לב שיש פה שני סוגים של ילדים שאתה צריך לדעת מצד אחד ללמד אותם, מצד שני לאתגר אותם בהתאם בתחרות ליגה כדי שהילד המתחיל ירגיש בתחושה שאוקיי, יש לי פה עניין, אבל לא קל לי, ומה הנקודת ברבור, מה נקודת טיפוס, נגיד לשלוש, אין לי נקודת תקיפה כל כך טובה, גם העצים היא סבירה, אולי מעצומת שם, וצריך משהו שבאמת הנקודת תקיפה תהיה טובה לכניסה לשטח, ואם זה החזרה לשביל, אז להבין איך אני חוזר חזרה, או איך אני ממשיך לתחנה הבאה. זאת אומרת, יכול להיות שעמית ורבין כדוגמה ידע להיכנס מהשטח, ושמעון, אני צריך לדעת איך אני מכווין אותו חזרה לשביל, שהוא ידע לכניסה למקום הבא. זאת אומרת, שתי דגים בתוך שטח, ונוריד נגיד הסינגל ב-11-12, זה משהו שלא מתאים לרמת קצר מבחינת ילדים. ואנחנו צריכים לדעת להתאים את זה לשני הסוגים, זאת אומרת, לאתגר את המתקדם ולהתאים למתחיל. וזה משהו שמאוד מאוד מורכב וצריך לשים לב אליו, במיוחד שמדובר על הקצר. אה, באופן כללי, היי. כן. רצית להגיד משהו? אז לגבי המסלול הקצר, להתבסס על פריטים קוויים תומכים, הפעם זה לא על הציר עצמו, אבל פריטים קוויים תומכים, למקם תחנות על פריטי נוף גדולים, שנמצאים במרחק קצר, נקודת הכרעה אחת לפחות, כלומר, כן לעודד קיצור דרך, כן לעודד תכנון, תנועתיות ומהירות חשובות מסיבולת וטכניות. לעודד את זה, לעודד. אין בזה פסול, זה טוב, זה חשוב גם להתפתחות שלהם. זה חשוב להתפתחות שלהם כנווטים, אפילו יותר מהיכולת הטכנית בשטח. לא להניח תחנות בשטחים סבוכים, לא לשתף תחנות עם מסלולים אחרים, אלא אם כן יש באמת הכרח. לא להכניס לגים ארוכים מדי או מונוטוניים. זה בעיקר משעמם. זמן התנועה, זמן הריכוז, ולא לוותר על גבול ברבור ברור. לא להכניס ליער, לתחילת יער ואז היער נמשך לנצח, אלא לחשוב איפה גבול ברבור שהוא סביר. המטרה, וזה, המטרה זה לחשוב על המסלול ככלי למידה. לבנות את המסלול ככה שהוא יתרגל עקרונות ניווט בסיסיים במתינות. אני חושב שזאת נקודת הפוקוס המרכזי של מסלול קצר. עם מסלול קצרצר המטרה היא להוציא ולהחזיר, כאן המטרה היא לתכנן מסלול שיתרגל ניווט, בצורה מתונה, בצורה שתאפשר לסיים אותו, אבל הוא כל הזמן יתרגל את העקרונות עצמם. ועכשיו לגבי החשיבה. תכנון מסלולי קצרצר וקצר דורש חשיבה פדגוגית. לחשוב כמדריכים. ונתתי פה 3 שאלות, ניסוח שנתתי פה. דבר ראשון, האם המסלול יכול לשמש כאמצעי ללימוד הניווט? אז תשאלו את עצמכם, מה הכישורים שנדרשים מבני ובנות 9, 7, 8 עד 13? תבנו את המסלול בהדרגה. מהקל אל הכבד. תחשבו על המיקום שלו יחסית לעונה כולה. אנחנו בדרך כלל כשאנחנו מתכננים, אנחנו חושבים על עצמנו בוואקום. אנחנו לא בוואקום. אנחנו בתוך עונה, לא לחשוב על זה רב עונתי, זה לא התפקיד שלנו, זה כבר יש, בשאיפה יש כאלה שחושבים על זה, אבל אנחנו צריכים לחשוב עונתית. האם אנחנו בתחילת עונה, בסוף עונה, אחרי עונת הספרינט,
באמצע עונת היער, כלומר, איפה אנחנו יחסית לניווטים דומים לנו? כי גם זה חלק מתהליך לימודי. אם מגיעה נווטת חדשה בסוף העונה, ורק אז היא מתחילה לנווט, זו כבר פרט מסוים בעיה שלה. אבל אם יש נווטת מתחילה שמגיעה בתחילת עונה, תתייחסו לזה שזה תחילת עונה שלה. גם אם זו נווטת מנוסה, אנחנו חלודים. אני לא רוצה לחשוב מה יהיה איתי כשאני אחזור שנה הבאה אחרי חלודה של שנה שלמה, אבל אנחנו חלודים בסוף פגרה. אז להתחיל את זה קל, להתחיל רך, ולזכור גם שילדים הם באמת בתהליך לימודי. פעם היה בפורום איזשהו ריב על למה משווים בני 16 עם בני 50, כי זה היה אם הקטגוריות היו משולבות באותו מסלול, וטענו, בני 16 משתפרים במהלך עונה כשבני ה-50 דועכים. עכשיו, זה נכון בכל גילאי הילדים והנוער. הם מתקדמים, הם מתפתחים, הם לומדים את הענף. תחשבו על תכנון המסלול כחלק מהתהליך הלימודי הזה. בסוף עונה, תרשו לעצמכם קצת יותר מאשר בתחילת עונה. האם יש, בלי לוותר על עקרונות המפתח, אבל בכל זאת, האם יש בניווט נקודות תורפה ניווטיות? כלומר, מקומות שאפשר להתברבר בהם, ואז תשאלו את עצמכם, כמה זמן אפשר להתברבר? עכשיו, לכו לחומרה, נסו לחשוב כאילו באמת מה קורה אם הולכים לאיבוד. זה איזושהי שאלה שתעזור לכם להבין האם התחנה, אם הלג הוא טוב או לא. האם יש בניווט נקודות תורפה בטיחותיות? בטח ובטח לחשוב על זה כל הזמן. יש שאלות או הערות לפני שאני עובר לגולד, שכמו שאמרתי, הוא מאוד קצר מה שיש לי להגיד על הגולד. אני חושב שהוא הרבה יותר ברור וחד משמעית. אז אני עובר מהצעירים ביותר לוותיקים ביותר. הגולד, כמו השניים הקודמים, צריך לתכנן אותו בנפרד מהמסלולים האחרים. כשהתחילו לצרף את הגולד, מה שעשו זה פשוט לקחו את המסלול הקצר וקיצרו. אמרו, טוב, נו, נוריד כמה תחנות. זו שגיאה. כי הגולד זה לא רק עניין של האם זה קצר, זה מה אנחנו עוברים בדרך, מה הם עוברים בדרך. צריך לתכנן את זה אחרת. האתגר התכנוני פה הוא לא ניווטי, הוא פיזי. לחלוטין לחלוטין פיזי. כל עלייה, כל ירידה, כל מצוק זה לא בעיה ספורטיבית, זה לא בעיה של הם ילכו לאיבוד, זה סיכון בטיחותי. כשמסתכלים ורואים את המשתתפים בגולד עולים איזו טרסה, זה מאבק, מאבק לעלות, לרדת זה עוד יותר קשה, זה מסוכן, ואנחנו לא חושבים על זה, כי זה נראה לנו ברור, אנחנו בניווט, עולים, יורדים, מטפסים, לא לכולם, זה פשוט לא לכולם, זה מתאים, ובדיוק לזה נועד הגולד. כדי לאפשר לכאלה שרוצים לנווט, אוהבים את השטח, אוהבים להיות בתוך השטח, אבל יש דברים שפיזית כבר לא יכולים, או שהם פשוט מסוכנים להם. צריך לזכור, מעבר לזה שזה סיכון בטיחותי, שהמשתתפים בגילאים האלה, הגילאים האלו הם לרוב נווטים מנוסים. אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שהם נווטים מנוסים, אם מישהו מצטרף בגיל מאוחר, יש אפשרויות אחרות. אבל מסלול הגולד נועד לנווטים מנוסים. זה שמקלים פיזית לא אומר שאנחנו צריכים לוותר על הניווט עצמו. האתגר אז הוא לשמור על עניין ניווטי במסגרת מגבלות פיזיות. מה צריך לחשוב עליו? קודם כל, קטעים קצרים. עדיף קצר ומעניין עם שינויי כיוון ותחושת התקדמות על פני ריצה מונוטונית בשביל. אין מה להכניס ריצה בשביל. זה לא הגיל הנכון. זה לא מעניין ניווטית וזה גם לא מעניין ספורטיבית. המטרה פה היא כן לאתגר ניווטית, לגים קצרים זה טוב. בחירות ציר, אני רציתי לכתוב פה. מתונות. מתונות זה צריך. מתונות, כן. בחירות ציר מתונות, אבל אמיתיות. כלומר, כן, בחירות ציר כל הזמן. בחירות ציר, לאתגר. תחנות על פריטי נוף ברורים בשטח אוויר.
כלומר, לא להתחיל עכשיו להכניס לתוך שטחים לא אוויריים. הבעיה כאן היא בעיה, צריך לחשוב על כל הבעיות האפשריות שיכולות להיות בגילאים המבוגרים, בעיות מפרקים, בעיות יציבות. אז אנחנו צריכים לאפשר להם ליהנות מהניווט כשאנחנו עדיין מודעים למגבלות ובונים את זה בהתאם. אז הסיפור פה הוא סיפור הרבה יותר פשוט מהמסלולים הקודמים. הסיפור פה לא סיפור פדגוגי, אלא להסתכל על המסלול ולחשוב, האם יש פה קשיים פיזיים שבאמת ימנעו, לא רק ימנעו הנאה, אלא הם יהיו סיכון. ויד קנדי הוא מקום עם דוגמה טובה לזה, שמבחינת התכנון, לא יודע, צריך לחשוב על איך מתכנן, פה זה מסלול קצרצר, אבל לא היה לי דוגמה לגולד, אבל רציתי להראות פשוט את השטח עצמו, לא שטח שהוא מתאים. הטרסות האלה, העליות, השיפועים, צריך להימנע. צריך להשתמש בשטחים עם טופוגרפיה מתונה יותר, כדי ויש כאלה בארץ, כדי לאפשר את ההנאה מהניווט, בלי הסיכון ובלי התסכול. כי זה משהו שיצא לי לשמוע לא מעט ממשתתפים בגולד, בעיקר התסכול, כי הם מודעים ליכולת שלהם, ניווטית ופיזית, ואז כשהם חוזרים, כשהם סובלים מהניווט, הם חוזרים מתוסכלים. ואת זה אנחנו רוצים למנוע, ולאפשר להם לסיים. כן, דביר. אני חושב שמתישהו עופר אביטל דיבר על זה, שבאמת יש בסוף את העיקרון שלוקח נווטים מנוסים, נקרא לזה אלכס פרידמן. אני יותר נוח לי כשאני חושב על מסלול, חושב על המתחרים שלו. אז נגיד אלכס פרידמן או עופר אביטל, שיותר קשה להם הפיזית, והם רוצים שתאתגר אותם ניווטית. וברגע שאתה מכניס אותם לשטח כזה, אתה יודע שהסיכוי שלהם ליפול הוא גבוה, הסיכוי שלהם הוא להתבאס הוא גבוה, הם לא הולכים עם טלפונים, נגיד קורה משהו בטיחותי לאלכס פרידמן, לך תדע איך תמצא אותו, ואתה מכניס אותו לשדה מוקשים. אז באמת חשוב לשים לב, הבטיחותי, שהמסלול הוא לא מאתגר פיזית ברמה שיהיה להם קשה לעבור אותו, והם יחזרו מתוסכלים מאשר החוויה הניווטית שתכניס אותם בתוך השטח במרחק קצר, בזמן סביר. וזה אפשרי, זה אפשרי בכל שטח, זה לא משהו, ההערות שאני נותן פה זה לא הערות שהן מתחילות משנה שעברה, זה הערות כבר הרבה שנים, שקשה לתכנן מסלולי הליגה, ולזכור שיש את שלושת המסלולים האלה שהם אופי מאוד שונה. אז כמו שאמרתי, המסלולי הקצרצר והקצר, לחשוב כמדריכים. מה המטרה של המסלולים האלה? לגבי הגולד, להמשיך לחשוב בעקרונות של הניווט הרגיל, רק לזכור שמדובר באוכלוסייה שקשה לה פיזית, שזה מסוכן לה פיזית במקומות מסוימים, ופשוט במקרה הזה יש אזורים במפה שאפשר למחוק עבורם, ולהתייחס רק לאזורים אחרים. זה גם משהו שהוא אפשרי, שאפשר לעשות אותו. בזה אני סיימתי את ההערות שלי והמחשבות שלי. שאלות או הערות? מה? אני רוצה להוסיף בהקשר מה שאת אמרת, אני חושב שגם, יכול להיות שיש פה חבר'ה שמתעניינים עם מסלולים, גם הבינוני נוער יש לו ייחודיות, בתור אחד שמתעסק איתו כמה שנים וכל פעם רגיש אליו ומדבר עם מתכנני מסלולים, יש פה מסלול, אני אגיד בכמה מילים, שהמרחק הוא זה שמשפיע. חושבים, טוב, נעשה 200-300 מטר פחות מהבינוני מבוגרים, וזהו. אפשר לעשות בינוני ברמה שהיא מיטבית ומתאימה, במרחק של 3.8-4 קילומטר. הם לא חייבים מרחק ארוך. הם כן צריכים מה שנקרא אתגר ניווטי, ופחות העניין של המרחק.
זאת אומרת, ובכללי כל מסלול יש לו ייחודיות שלו שצריך להתאים אותה, ולא לחשוב, טוב, זה כמו מבוגרים, ולזכור שילדים חלקם, ילדים, נוער, לא כולם מתחילים בגיל 8, 5, 10, חלקם מצטרפים מבתי ספר, וצריך לדעת להתאים להם, להביא להם איך אתה בונה אותם, וגם במהלך עונה, כמו שהוא אמר, ולשים לב נקודתית על כל השלבים האלה ביחד, ולהתאים אותם. וכמו שזף אומר, אם הכל היה עובד טוב, יכול להיות שלא הייתי רגיש למסלולים האלה כמו שזף רגיש אליהם, ואז היינו מה שנקרא יותר משחררים, אבל יש אנשים שצריך לשים דגש אליהם לצערי, ואני צריך להיות עם יד על הדופק. נגיד לתחרות עכשיו בכרמי יוסף, אני דיברתי עם שחר שפר, אני לא מסלולים, אולי זף רע, אמרתי לו, תקשיב, המסלול הבינוני, הסתכלתי על הקצר קצר, מחכים נראים טוב, אין לי מושג על האופי מסלול, אבל מסתכל על המרחקים, ושנה שעברה עשיתי את זה גם בעוד איזה ניווט עם מתכנן כזה או אחר. חשוב, אנחנו כמתכננים, לעשות את המיטביות לפי הסגנון מסלול, כדי להתאים אותו, וכדי שאנחנו, מה שנקרא, נעשה את הכי טוב מהצד שלנו, ולהתאים בטיחותית, ניווטית, תכנונית, לימודית, הכל ביחד, כדי לתת חוויה לנווט הכי מיטבית למסלול שלו. זאת אומרת, אנחנו רוצים, אני כמתחרה בארוך רוצה שיהיה לי אתגר כזה, ההוא בקצר רוצה אתגר כזה, המבוגרים 60 אתגר כזה, זאת אומרת שיתאים לנו למה שאנחנו חפצים או מצפים שנקבל. כן, מה שדביר אומר זה שבאמת לכל מסלול יש אופי אחר, תואם לדרישות. נוער, בגלל שהוא גם בשלב מעבר וגם בשלב התחרותי, אז אופי מאוד שונה. אבל זה כבר, הנה, אני חושב, נקודה למפגש אחר, לדבר על שאר המסלולים, ואיך באמת בונים. אני חושב שזה משהו שאולי כדאי לראות, איך באמת גוזרים ממסלול אחד. האם זה נכון לגזור ממסלול אחד, כמו שאנחנו רגילים לעשות, לגזור ממסלול אחד את כל היתר? לא בטוח שזה הדבר הנכון והמיטבי מבחינה תכנונית, אבל זה משהו שצריך לחשוב עליו. מה שהיה חשוב לי לדבר היום זה על שלושה מסלולים שגם במובן מסוים הם מנותקים מהיתר. הקצרצר והקצר כי התחנות שלהם שונות, והגולד כי השטח שלו חייב להיות שונה בהרבה מאוד מקומות. לפעמים לא, אם השטח שלכם הוא טוב, אז לא צריך לחשוב במיוחד. אבל אם יש שטחים בעייתיים, צריך לחשוב עליהם ביחס לגולד. אז בזה אני אסיים. שיהיה בהצלחה השנה בליגה, תהנו, ותעשו מסלולים מעולים. מחכה להגיע שנה הבאה וליהנות מהם. איפה אתה ממוקם עכשיו? מיין. איפה אתם במיין? אין עיוותים כן. במיין? לא, אין כלום. יש הרבה יער, וואו. המון יער, יש לך אבל אתגר אין להקים ניווט. מועדון עיוות במיין. עכשיו אסור להיכנס ליערות כי יראו בי. זה עונת זה עונת הציד התחילה. ציד הצבעים. כן. טוב, טוב, סודש. ביי. ביי. להתראות תודה. לכולם. תודה רבה. בבקשה. תודה. בבקשה.